בסיפור, סיפור שראיתי במו עיניי. ראיתי את זה במו עיניי, לא מכלי שני ולא מכלי שלישי, לא שמעתי את זה מכלי רביעי או חמישי, לא קראתי על זה, לא בספר ולא בעיתון ולא באתר. ראיתי את זה במו עיניי, אבל משמעות הסיפור למדתי רק כעבור 25 שנה. וזה דבר הסיפור. זה היה בליל שמחת תורה, או בליל שמיני עצרת, תוף שין נון. אני הייתי בחור, אני חושב בחור בן 16, בישיבה. גדלתי בברוקלין, ניו יורק, בקרון הייטס, בדלת עמותיו של הרבי מלובביץ' בעל ההילולה. ובאותו ערב, הייתי ב-770, בעיצומם של ההקפות השמחות בדלת עמותיו של הרבי. קשה לתאר במילים את ההקפות, הן של שמחת תורה, וגם כמנהג הרבה מהחסידים, על פי האריזל גם ההקפות של שמיני עצרת. קשה לתאר את השמחה ואת ההסלהבות, ואת ה, אם אפשר להתבטא, את האקסטזה, שהלט שהיו בעת הריקודים בשמיני עצרת ושמחת תורה. הרבי רקד בכל כוחו לשעות ארוכות. בית הכנסת, על פי החוק, מסתם יכול להכיל, מותר להכיל 2,000, אולי 3,000 איש, אני לא חושב יותר. אבל היו אז, בלי גוזמה, כנראה יותר מ-10,000 איש, וזה איש בבית הכנסת של עזרת אנשים, אחר כך היו הנשים, היו טף. היה דחוס כל כך, שממש אם היית זורק מחד, זה לא היה נופל לרצפה. נשים תלו את עצמם על כל קיר, על כל עמוד, על כל יתד, כל בורג שיצא, כל זיז, בלשון חזל, שיצא מהכותל, בן אדם היה תלוי עליו. וראו את הסטים, את האשן, עולה הוויפר, ראו את עד יעלה מן הארץ והשקע את כל בני 770. פתאום באמצע הקפות אני רואה משהו שממש תפס את עיניי, כי במשך כל שנות גידולי אצל הרבי לא ראיתי את זה אף פעם. הרבי פתאום עמד במקום קדשו במזרחית דרומית של בית הכנסת של 770, ופניו הקדושים לעבר הקהל, ורקד עם כולם, מחאו כפיים, עשה עם הידיים, רקדו בחוזק ובהתלהבות ובעוצמה רבה. פתאום אני רואה שהרבי זורק נשיקה למישהו. מגביא את היד, שם את זה על השפתיים ככה, וזורק את הנשיקה ככה, זורק את הנשיקה בעוצמה, עם חיוך מאוזן לאוזן, עם חיוך ואהבה וביטוי של חיבה כזו. הייתי בחור, היה לי מקום, הזמיינתי, הסתובבתי לראות את מי הרבי נשק. ואני רואה שנכנס יהודי חשוב ודגול, שמו היה רבי יעקב יהודה הכט. קראו לו רבי ג'י ג'י הכט. הוא היה רב אמריקאי טיפוסי, מאוד מפורסם. הוא היה מייסד של ארגון שנקרא שלו, שעת לימוד הדת, שיסד אדמו"ר הרייץ, אדמו"ר השישי לבית חב"ד בשנות ה-40. זה היה ארגון מאוד מעניין, שזה עוד קיים. היו מאות אלפי ילדים יהודים בבתי ספר ממלכתים, בלי לקבל שום טיפה של יהדות. ממשלת ארצות הברית נותנת רשות לשעה אחת בשבוע, גם כשאתה לומד בבית ספר ממלכתי, במסגרת הבית ספר מותרת שעה אחת של לימוד הדת. אז אדמו"ר הרייץ, אדמו"ר השישי לבית חב"ד, רבי יוסף יצחק שניאורסון, קפץ על ההזדמנות, ויצר ארגון, והמנהל היה רבי יעקב יהודה הכט, הוא אז היה בחור צעיר, ובכל יום רביעי, קראו לזה ביידיש מטווחשו, השעה של יום רביעי, עלו עשרות מאות בחורים, מכל שכבי היד, מכל חוגי היהדות החרדית אז, בשנות ה-40, היה קהל גדול, מספר ישיבות, מספר ממש,
והלכו לכל בתי ספר הממלכתים, public schools בניו יורק, עם ממתקים, עם אוכל, עם השקעות, עם גלידה בקיץ וכולי וכולי, צעצועים, ממתקים, ונתנו למאות אלפי יהודים שעה אחת של אלף בית, של יהדות, של איזה טעם וחגיגה במורשת היהדות שלהם, פרשת השבוע, מועדים, יסודות האמונה, יסודות ההשקפה, איזה טעם של יהדות שישאר בתוך ליבם ונשמותם לפחות שעה אחת. זה עוד נמשך היום ביום רביעי בצהריים, שעה לימוד הדת. הוא גם היה רב, היה לו פרוגרם ברדיו מאוד מפורסם, והיה בכלל מאוד אקטיבי בחינוך הקשר, בהפצת היהדות, במלחמה נגד התבוללות ונישואי תערובות, והוא גם היה חסיד מסור מאוד על הרבי מלובביץ'. הוא היה אז יהודי בגיל 65-64, הוא נכנס ל-770, הוא היה רב באיסט פלטבוש, שזה אפשר זה מרחק הליכה מקרנייץ, אפשר ללך ברגל, אבל זה קצת רחוק, והוא הגיע באמצע הקפות, ואני ראה שהוא נעמד במקומה, היה שם עמוד גדול והוא נעמד שם, ואליו זרק הרב את הנשיקה. בתור בחור זה היה מאוד תמוע בעיניי. בחבד לא נתנו אפילו שלום על הרב. אני זוכר כשאדמור מבלזה שליטה, רב יסוח הדויב רקח שיחיה שליטה הגיע לרב מלובביץ' בתופשן ממלף, הייתי ילד, אבל אני זוכר את זה, אני חושב שזה היה בעודה. אז חסידי בלזה כמנהגם השיטו את היד לתן שלום על הרב מלובביץ', זה אמר, שגם שאצלנו לא נהו ככה, אבל לכבוד האורח החשוב, האדמור מבלזה, אז ננקוט במנהג בלז, והרב נתן שלום לכל חסידי בלז, אז אפילו לתן שלום עם היד, כבר היה חידוש בחבד. אבל נשיקה, אני לא ראיתי אף פעם, שהרב ינשק או יזרוק נשיקה למישהו, ביוחד למישהו שנקרא חסיד, של הרב זה ממש לא היה בנוהה כלל וכלל. זה היה תמוע בעיניי, למה הרב זה רק לא נשיקה? אמנם זה שמחת תורה, זה זמן של שמחה, של דברים ככה קצת יוצאים מן הכלל, יוצאים קצת מההגבלות, שמחת תורה זה לא יום רגיל, אבל סוף סוף, שיש פה משהו מסתתר מאחורי נשיקה הזו, ולא ידעתי. באותו קיץ, טוב שנון, בליל 15 באוב, מצוי שבת לאחרי הבדלה, הרב יעקב יהודה הכט היה בתוך קמפ, מחנה קמפ בשביל גן, בשביל בנות, שהוא ייסד בשנות ה-50. זה היה נקרא קמפ אמונה, מחנה קיץ אמונה, שבמשך עשרות שנים חינך מאות ואלפי בנות יהודיות מכל שכבות היהודים בארצות הברית, שהגיעו לשם, והקמפ הזה, מחנה קיץ הזה, עוד מתנהל בערי הקטסקולס, בהרי ניו יורק, בהצלחה מופלגה, והרב הכט הוא זה שניהל וייסד את המחנה קיץ הזה בשביל מאות ואלפי בנות. במוצאי שבת, תסבוב אוב, אני חושב, שזה היה טוב שנון, הרב הכט עשה הבדלה בשביל כל הבנות במחנה קיץ, לא הרגיש טוב, מעד נפל, היה לו התקף לב, ולא עלינו הוא נפטר במקום ההוא. החזיר את נשמתו ליוצרו בגיל 65. כששמעתי על החדשות העצובות האלה, היה לי פלש, היה לי בזק במוח, וואו, אולי לכן הרב מלובביץ' זרק לו נשיקה, אולי זה היה ברכת פרידה של רב לחסיד, הרב כאילו הרגיש שזה יהיה שמחת תורה האחרונה, שלהם ביחד בעולם הזה הגשמי, כאילו זרק לו נשיקה, החל לו לך לשלום, לך בשלום, לך לשלום, גמרא בסוף ברכות. ואז נזכרתי במה שקרה בשמחת תורה לשנה שלפני זה. בשמחת תורה טוב של ממתת, היה יהודי חסיד חבד, יהודי חם, חם, לב חם, אוהב, ממש, היידיש הארץ, לב יהודי בוער, שמו היה רבי ישראל דוכמן. ובאמצע הקפות הוא הזיע, היה כל כך חם, אש לוהט, בבית הכנסת, פשוט הזיע. והרב ראה את זה. לרב היו כמה סודרים בתוך הכיסים של הסרטוק ושל המכנסיים, והרב היה משתמש בהם הרבה, היו לו, אני חושב שהיה לו סודר בכל כיס. אז הוא הוציא אחד מהם, וזרק את זה לרב ישראל דוכמן באמצע הקפות. גם זה לא היה דבר רגיל בחצר חבד. ותמעתי על זה.
רבי סול דוחמן לקח את זה, ניגב את הזיה מפניו, והשאיר את, את, את הסדר, הוא לא החזיר את זה לרב, הוא השאיר את זה, היה חכם. אחרי הקפות, אני ניגש אליו, הייתי אז בחור 15-16, ניגש אליו, הכרתי אותו, אומר רבי סול, אולי תן לי הזכות לקבל את ה... את הסודר, את הצעיף הזה לכמה שניות, נותן את זה לי. ואני לקחתי את זה, אני גם הייתי מזיע. ולכמה שניות ארוחות, חצי דקה או דקה, השתדלתי שהסודר הזה גם ינגב את הזיעה שלי, ולא רק הזיעה הגשמית, אלא אני החלתי לעצמי שזה גם יועיל לי, לתן לי כוח לנגב את הזיעה ואת הלכלוך ואת הזוהמה ואת הפסולת הרוחנית והרגשית והפסיכולוגית. הוא נתן לי, אני נתן לו קרדיט, הוא הרשה לי להשתמש בזה במשך זמן ארוך, ואחר כך החזרתי את זה לרבי סול דוחמן. באותה שנה בחודש אייר, היה לו אירוע מוחי לא עלינו ולא עליכם, אחרי כמה ימים הוא נפטר. והבנים שלו, לפי בקשתו של אביהם, הכניסו את הסודר הזה לתוך הקבר הטרי של אביהם המנוח רבי סול דוחמן. ואז עלה לי בזק, זכרתי שבשמחת תורה הרבי נתן לו את הסודר הזה, משהו מאוד לא רגיל. אני חושב בשנה של אחרי זה, בתוף שנון, רבי סול דוחמן היה בתוף שממתת, ובתוף שנון ביעקב יודחת, זורק לו נשיקה. זה היה בזק שעלה במוחי כששמעתי על הסתלקותו של הרב הכט. 25 שנה עברו מהלילה המיוחד ההוא, שמחת תורה תוף שנון. אני נמצא בשמחת תורה 25 שנה אחר כך במדינת פלורידה. ומי נמצא שם באותה שמחת תורה? ביתו של הרב הכט, שמה מרת אברמוביץ'. אברמוביץ'. כשגומרים מעריב, הולכים לקידוש, להקפות, אני פוגש אותם, אני אומר לחג שמח. האם את זוכרת את הנשיקה שאבא שלך, שלך, זיכרונו לברכה, קיבל מהרבי מלובביץ' לפני 25 שנה? היא אומרת, בוודאי אני זוכר, הייתי שם. ואני אומר לה, אני לא תפסתי, למה הרבי זרק לו נשיקה פתאום? הוא היה מגיע כל שמחת תורה, למה קיבל נשיקה? וחשבתי אחר כך, כשהוא נפטר לבית עולמו, שזו הייתה הסיבה. כאילו פרידה מרבי לחסיד. היא אומרת לי, לא, אולי, אבל יש סיפור אחר מאחורי הנשיקה הזו. מה הסיפור אני שואל ממנה? והיא מספרת לי כדברים האלה. היא אומרת, אבא לא היה ישן הרבה, היה ישן כמה שעות בלילה, כי היה כל כך עסוק, היו לו עשרות מוסדות, והיה בן אדם ממש, לאחרי סעודת החג, הלך לספה עם ספר, הלך עם גמרא ללמוד, לאחרי כמה דקות, נרדם כמה שעות, ואני הייתי שמחה, היא אומרת לי, אבא מקבל קצת מנוחה, סכומתם, מגיע לו. הוא מתעורר, ממשיך ללמוד, צריכים ללך למנחה, הלך למנחה, הלך למערב. יש סעודה, יש הקפות. אחר כך הוא אומר לי, בוא נלך ל-770, להשתתף בהקפות של האדמו"ר מלובביץ'. אז אני ואבא צועדות יחד בליל החג מאיסט פלטבוש לקרון הייטס ללך להקפות של הרב. בדרך ההליכה אבא אומר לי, ביתי יקירתי, היה לי חלום מוזר, בכלל אני לא בעל חלומות, אבל היה לי חלום מוזר של אבא, מה היה החלום? רבי ג'י ג'י אכט, רבי יעקב יהודה מספר לי ביתו, והיא מספרת את זה אליי. חלמתי חלום, ופתאום אני רואה את הרבי מלובביץ'. והלב שלי מתמלא באהבה וחיבה אליו, ואני מתעורר בתשוקה וצמאון לתן לו נשיקה. יחביל עם גבן הקוש. אבל אני יודע שאצל חסידים לא נהוג לנשק את הרבי. רוצים להביא אהבה, חיבה, הערכה, התקשרות. יש דרכים אחרות. תלמוד תורתו. תלך בדרכיו, תקיים הוראותיו, תביא את הגאולה לעולם, תפיץ את היהדות בכל פינה, תוסיף
שיעור בתורה, בעבודה, בגמילות חסדים, כך מנשקים את הרבה. כך מגלים אהבה. לא מנשקים אצלנו. זה בחלום, אני יודע את זה. אז אני ניגש אל הרבה, ואני מבקש ממנו רשות, אם אני יכול לנשק אותו. חבילה מקושקה, אני מבקש רשות, ואני לא מצפה למענה. אני ניגש, ואני נותן לו נשיקה. למה אני לא מצפה למענה? כי חששתי שהוא יגיד לא. אז לא ציפיתי למענה. ביקשתי רשות, ונתתי נשיקה, והתעוררתי. כך הוא מספר לבית, לבת שלו, בדרך הליכה להקפות, מ-East Flatbush ל-770. הבת שלי ממשיכה את הסיפור, ואומרת לי, רבי, וואי וואי, אבא נכנס ל-770, ניגש למקומו, הרב רואה אותו, והרב זורק לו נשיקה חזרה. נו, את חטאי אני מזכיר היום, מוריי ורבותיי, יש בי לפעמים קצת ציניות. אז אני חשבתי, זה סיפור נפלא, אבל אולי הסיפור הזה נוצר אחרי הנשיקה. אז אני שואל אותה, באמת אבא שלך, אבא שלך סיפר את זה בדרך הליכה להקפות? היא אומרת לי, אתה לא מאמין לי, כן? תיגש לבעלי, רב שלמה לייב אברמוביץ', תיגש לבעלי, ואל תגיד לו מה שאמרתי לך. תשאל אותו. ניגש אל בעלה, רב שלמה לייב אברמוביץ', הוא היה בפינה אחרת בית הכנסת, ואני שואל אותו, אתה זוכר פעם היית אצל חותנך לפני שמחת תורה והלכתם להקפות ב-770? אני אומר, בוודא. נשאל, מה היה? מה סיפר החותן שלך בדרך? הוא אומר, סיפר על חלום. והוא מספר לי אותו סיפור, החלום שרבי יעקב יהוד הכט סיפר לו ולביתו בדרך הליכה ל-770. כשנכנס לבית כנסת, הרב מחזיר את הנשיקה הזו. אחרי ההקפות, ביתו מספרת לי, אבא שלי רואה אותי ואומר, אני נכנס, הרב מנשק אותי. עד אז ידעתי שהוא יודע את המחשבות שלי, אבל לא ידעתי שהוא מכיר את החלומות שלי.